היי, מה הדיבור? טוק, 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 איזה סטארים! איפה אנחנו? עבר שבוע מטורף. כל יום אודישן, צצה, ואנשים פה, הוליווד. יאללה, איפה יובל? רוק אנד רול, מן. כמה כיף באווירה רגועה ונינוחה בלב הטבע. לא. אני רוצה לקחת אתכם לרגע הכי מלחיץ של המתמודדים. שנייה לפני שהם עולים לבמה. מה? מה הדיבור? לא, לא, רגע, חייב, השיחה אישית. מה שיחה אישית עכשיו? חייב בצימר. יש לכם אודישן על הראש? מה? אני לא שומעת כלום. מה אמרת לו? ולמה אתה לא מגלה לשני? טוב, טוב, בואו נריץ קדימה לרעיון שלי איתכם. שבוע לפני The Voice, הוא קיבל מילואים. עכשיו, איילנד, אדם שעושה מילואים, מאז שאני זוכר, הוא נהנה מזה, הוא אוהב לתרום, מילואים זה חשוב, וצריכים ללכת מילואים, וזה, הם לא ישנו לי את הסדר במילואים, עד המילואים. עכשיו, אני נורא התזמנתי. התאפקתי כמה שעות, יום על מחורת נפגשנו בבית קפה, לא דיברתי איתך. שאלתי את אפילו, אתה כועס עליי? עצבנתי שהוא התעצבן עליי, שאני כזה, שאני מתלהם בקטע הזה ש... עד המילואים. שאני ראה לי שאנשים בהינף יד חושבים שאני... כאילו, אז נותן את המילואים, מה זה מילואים? זה עצבן אותי קצת, כי לא הרבה אנשים בארץ עושים מילואים קרביים כמו שאני עושה. המילואים חשובים לו מאוד. ולא, פרגנתי לו בקטע הזה לסוף. ואז הוא אמר לי באוטו שהוא מזיז את המילואים בגללי. זה מה שרציתי לשמוע. שזה חשוב לו, יש לו עוד בן אדם בחיים היום, והוא לא יכול לכאילו את זה. יאללה, סתדרו בשלשות וקבלו אותי בהקשב. Every time I look into your lovely eyes I see love and money just can't buy One look from you האמת שאני אוהב לשים עליך ראש, אני לא יודע למה. Anything you want, you got it. Anything you need, you got it. Anything at all, you got it. Baby. You got it. You got it, baby. והנה מי שריגשה את שלומי שבת במיוחד. שנה אחורה, לעונה הראשונה, אבל דיין, איך אפשר לשכוח אותה? זה היה רגע כזה שארבעתנו הסתובבנו, על ההתחלה כמובן שאני הראשון. פשוט נתנה לי חץ פה, שם. הייתה מלחמה. הייתה מלחמה שאני לא טוב בזה. אני לא טוב במלחמות, אני לא טוב בלשכנע. אין לי את השפה המסחרית הזאת. אני רוצה להמציא פה ב-The Voice משהו חדש, משהו מתקדם. את השילוב המושלם בין מזרח למערב בעצם. זבי אותך, בואי אליי. השכנוע שלי הוא דרך העיניים. הסתכלנו אחד על השני, ידענו שנועדנו אחד לשני, שזה גם לא דיברתי הרבה. היא שרה באנגלית, בחורה ערבייה מדהימה, בטוח שבבית היה המון תרבות מזרחית עם מוזיקה אותנטית. אני רוצה קצת להחזיר אותה טיפה הביתה. וואו, איזה אודישנים מדהימים. והנה מישהי שאסור לכם לפספס. אני בת של דן ומירי, אחיינית של יגאל וכו. אבא שלי הוא המעריץ הכי גדול שלי. האחת והיחידה. ואני מניחה... אני אמא שמכינה פוסטרים בבית. לא, אמא, כן, אמא היא יותר פרסומאית. כאילו, היא משווקת, ואבא מהבית מעודד. אוקיי, דפנה, תני לי איזה סקופ מהמעגל המשפחתי. עשו עליי מתיחה.
כשהייתי קטנה. או, זה סקופ. אף אחד לא יודע את זה בעצם. כן, הייתי חלק ממתיחה. והגענו אל מתיחת הקטנטנות. הגיעו קטנטנות לארץ, קמילה ופליפה. היו כמה ילדים שעשו עליהם מתיחה בכאילו ערוץ הילדים, בעודד מנשה, וראיין אותם במרפאת שיניים, והייתי חלק מהילדים. היית פעם עושה רופא שיניים דפנה? כן, הרבה פעמים. מפחיד? לא, יש לי רופא. הייתי בת 10. שני, בבקשה, דוקטור. בבקשה, דוקטור. בבקשה, דוקטור. בבקשה. זה כואב לך? כואב לך? לא. שלום, דוקטור מושה. דוקטור מוש פה? מוש פה, דוקטור מוש פה. הוא הולך להפסקה בצהריים? הולך לבשר עושה. אני הייתי מעריצה מאוד מאוד קשה של קטנטנות, של מורדים, של כל הדברים שהם בספרדית, וזה היה מגניב. מוי מגניב. מוי מביך. זה פיליפה, אבל זאת תמיד. אני יודעת. No puedo más, sweet baby. No veneno, por favor, sweet baby. משהו בסגנון, לא באמת זוכרת. אדיוס. לא יודעת מה איתכם, אבל לי היה אש. יאללה, חייבת להתגזגז לפרטייה סגורה. תמיד שם, הכל שיודע.